היי לכולן, ברוכות השבועות לערוץ שלי, ברוכות השבועות להמצאה שלי מחדש בסטטוס הריונית, היי, אני עדיין בשוק, ובעיקר הסטטוס הכי מרגש בעולם, the end of the first trimester, כן כן כן, אני בשבוע 14 וסיימתי את הטרימסטר הראשון. תודה אלוהים, לא חשבתי שהיום הזה יגיע, כל כך חיכיתי לסיים את הטרימסטר הראשון כדי להרגיש קצת יותר טוב, אני בהחלט מרגישה טיפה יותר טוב. אני רוצה לעבור על כל מה שאתן צריכות לדעת על שלושת החודשים הראשונים של ההיריון, אם אתה גבר, בבקשה ממך, זה ממש לא סרטון בשבילך, אתה יכול לעשות ביי ביי ולהתקדם מכאן, כי אני, אם אתן מכירות אותי, אצלי זה כל האמת בפרצוף, אני הולכת לספר הכל על הטרימסטר הראשון. כל מה שלא ידעתי, כל מה שלא סיפרו לי, כל מה שלא אמרו לי, כל האמת בפנים. כאילו, כמה שאני חשבתי שאני הגעתי מוכנה, אני ידעתי, אני קצת ארגיש לא טוב, אני קצת חלשה. לא הבנתי למה אני נכנסת. אז אם אתן עדיין לא רשומות לערוץ שלי, זה הזמן ללחוץ על הפעמון ולהצטרף. תכף ומיד יהיה כאן המון תוכן. כמו שאתן רואות, החיים שלי הולכים להשתנות ואתן הולכות להצטרף ביחד אלייך. אל דאגה, הערוץ הזה לא הופך להיות אך ורק על הריון, ממש לא. הוא יהיה גם כמובן כרגיל על העצמה והשערה והשראה ועסקים ומלא אופנה ומלא ביוטי, אז אל דאגה. ואם אתן צופות בסרטון הזה, אני אשמח שתעשו לי לייק, תגובה, שתשתפו איתי, שתדברו איתי, זאת קהילה, ואנחנו כאן אחת בשביל השנייה. אז ככה, נתחיל מהדבר הראשון, אני רוצה לדבר על אפליקציות. יש לי אפליקציה אחת שהיא אפליקציה הכי טובה בעולם בעיניי להיריון, אבל היא באנגלית, אני סופר ממליצה לכם להוריד אותה, היא נקראת Flow, F-L-O, אוקיי? FLO, יש לזה סמל כזה של נוצה, וזה מראה את התינוק שלך כל שבוע בשבוע. נכון, זה אמנם באנגלית, אבל זה הכי מקצועי, הכי מדויק, הכי חד לעניין. ומה שטוב בזה, שזאת אפליקציה שמלווה אותי שנים. בגדול זאת בכלל אפליקציית מחזור. אז תמיד מתריע שהמחזור עומד להגיע, ואני יכולה להכניס את הסימפטומים שלי, כמו התכווצויות ברחם, כאבי גב, וזה כזה מנתח את זה, ואם אני צריכה לשתות עוד מים, כאילו, מדהים, מדהים, מדהים. ויש לזה סטטוס שאפשר לרחוץ על הכפתור ולשנות את זה לסטטוס הריון, שזה גאוני, כאילו. אז עכשיו שיניתי את סטטוס הריון, וזה כזה מראה לי כל שבוע איך התינוק שלי נראה, ובאיזה גודל הוא, ואיזה פרי הוא, ואתם מכירות את הנועל. חוץ מהאפליקציה הזאת, יש לי, כמובן, אני במכבי, אז יש לי את המעקב מכבי להיריון. הידעתם שיש אפליקציה של מכבי רק להריוניות? כאילו מה שטוב בזה זה שזה אומר לי כל שבוע איזה בדיקות אני צריכה לעשות, אז כאילו זה משאיר אותי בלופ שזה מהמם. ויש לי את אפליקציית פורטי, שנראה לי שכולן מכירות אותה, מה שטוב באפליקציה הזאת. חוץ מזה שזה עושה סקירות שבועיות של ההיריון, ושוב איזה גודל העובר וכו, איזה פרי העובר, זה יש פה קהילה ענקית של נשים, אז יש פה קבוצות שאת יכולה להצטרף אליהן. אני הצטרפתי לקבוצה של החודשי לידה שלי, נגיד יש קבוצות ינואר, פברואר, מאי, יוני, יולי, אוגוסט כזה, ואז יש בכל קבוצה את כל הנשים שצריכות ללדת באותם התאריכים, מה שאומר שהן באותם שבועות כמוני והן בערך עוברות את מה שאני עוברת, אז אפשר להתייעץ על רופאים ועל בדיקות ומה מומי. ויש את הקהילה הכי גדולה, שזאת קהילת הריון ולידה, ומה שטוב בזה שפשוט שיש שם המון המון בנות, אז אם אני מעלה איזושהי שאלה והכל באנונימי, שזה מהמם, אז יש מלא חוכמת ההמונים, מלא בנות יכולות לענות לי, כמו לא יודעת איזה רופא מומלץ במרכז תל אביב או בחור, והכל, בנות מדברות שם על הכל. החיסרון מהאפליקציה הזאת, כי היא היחיד שזה קהילה ובנות שם בסטרס. אמא, אנשים שתובבים שם דברים נורא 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 כאילו קיצוניים, בנות שולחות לעשות אולטרסאונד כל שבוע מסטרס. עכשיו אני מבינה את הסטרס, אבל איך אפשר לחיות בלחץ הזה? אני באמת לא בטירוף, אני לוקחת הכל ממש בצ'יל, ממש באיזי, מנסה לשמור על שגרת החיים שלי, על שגרת העבודה שלי. אממה, בטרימסטר הראשון זה לא היה כל כך פשוט. תופעות לוואי. ידעתי לקראת מה אני באה. אני לא סתם בחרתי להיות בהיריון, לא מאוד מאוד צעירה. ידעתי שזה הולך להיות קשוח, אבל לא ידעתי כמה קשוח זה הולך להיות. ידעתי שיש אולי קצת בחילות ואולי קצת הקאות, ואמרתי, מה לי לא יהיה? נגיד אני זוכרת שברקת הייתה בהיריון, מי שזוכרת, והיא הייתה נורא יפה וגמורה, והיה לה בחילות והיא הייתה מקיאה, וכאילו כל זה הייתי אומרת לה, תגידי, את מתפנקת? כאילו, מה הקטע? אני יודעת שאת מתפנקת, סבבה, אני מפרגנת לך, כאילו, זה הזמן שלך, את יוצרת חיים, תתפנקי. ולא הבנתי באמת עד כמה זה קשוח. זה קשוח. אבל מה שהציל אותי, ועדיין מציל אותי ברמה היומית, זה הדקלקטין. כן, כן.
יש כדורים לבחילות, יש כזה מרשם קבוע שאפשר לקחת, 4 כדורים ביום, וזה כאילו החיים שלי. ממה סבלתי? קודם כל, בשבוע שני, שלישי, עוד לפני שדעתי שאני בהיריון, התחילו לי כאבי בטן, אבל זה כאבי מחזור. עכשיו, זה מה זה הזוי? כי אני, המחזור שלי זה חיילים. אני לא צריכה לקבל מחזור, ויש לי כאבי מחזור, התכווצויות של הרחם שאני מתה. עכשיו, תמיד אני זוכרת שברקת הייתה אומרת לי שזה כמו כאבי מחזור. ואז אמרתי לברקת, ואז אמרתי לי מתי צריך להגיע המחזור, ואז אמרתי לשבוע הבא. עכשיו, יש לי בדרך כלל כאבי טרום מחזור יומיים, שלושה לפני, אז איך כואב לי? כמעט שבוע וחצי לפני, אני לא יודעת. וזה פשוט ליווה אותי משבוע 2, נראה לי, עד עכשיו. להיות בהיריון זה כואב, זה לא כיף, אנשים לא מדברים על זה. דבר שני שסבלתי ממנו ואני עדיין סובלת ממנו, כאילו אני הייתי בטוחה שמבחינה גנטית, קודם כל תצא לי בטן נורא מאוחר, כי אני נורא רזה, די אקסטר שמאל, 34, וגם כאילו זאת הנטיית גוף שלי, אבל אני סבלתי מנפיחות במחזור. די, חיים שלי, אין לך מחזור כבר 4 חודשים, תתקדמי. אני סבלתי מנפיחות ועדיין סובלת מנפיחות מטורפת. וכולם אומרים לי, זה גזים, זה התרחבות של הרחם, זה לא בטן הריונית, כי אם אני עושה קקי, אז זה יורד. הבעיה היא שיש גם קצת עצירות בטרימסטר הראשון. כאילו היציאות שלך לא מסודרות. סורי, בנות, כאילו, כל האמת בפנים זה פה, אין מה לעשות. ופשוט אני נראיתי, יש לי תמונה שצילמתי בסטודיו בליגל שאף אחת לא ראתה, כשצילמתי סטורי במראה וצילמתי לברקת שאני פשוט באיזה שבוע 9 ואני נראית כאילו יש לי בטן של איזה חודש 50, כאילו בטן ענקית, כי אני פשוט דבוכה, אני לא מבינה ממה. וחוץ מזה, הרעב, אני חושבת שבחודשיים הראשונים עליתי 2 קילו. תקשיבו בנות, בשבילי 2 קילו זה מלא, כי אני מאוד מאוד קבועה במשקל שלי, אין לי תנודות בכלל, גם בחורה מאוד מאוד רזה 2 קילו, זה כאילו מרגיש לה עליה. פתאום קשה לסגור את הרוכסן בג'ינס, אוקיי, אז רק שתדעו שכבר עליתי לפחות 1.5 מידה בג'ינסים, זה לא פשוט. ממש הייתי במשקל, אבל בסדר, פשוט חוויתי בולמוס, אכילה מטורף. גם אל תשכחו שהבחילות, מה מעביר בחילות? אוכל. אז כל פעם לרגע שהיה עולה לי הקי, הייתי צריכה לדחוף משהו לפה. ובגלל שכל הזמן היו בחילות, אז את כל הזמן דוחפת משהו לפה. יצא שאני פשוט 3 חודשים לא מפסיקה לאכול, אבל הרופא שלי אמר שזה הורמונלי וזה התאזן לי. כשאני אסיים את הטרימסטר הראשון, אני ממש מחכה לראות. וגם אגב, לנפץ לכם מיתוס. נכון, אומרים שבהיריון אוכלים בשביל 2? לא נכון. מבחינה רפואית צריך לאכול. אישה בהיריון צריכה לאכול 300 קלוריות יותר ליום. סטו. זה הכל. אוכלת הרבה יותר מ-300 קלוריות ביום. אני באמת יחסית שומרת על תזונה מאוד מאוד בריאה וטובה וזה יתאזן. אני יודעת שזה יתאזן, זה לא הגיוני שאני פשוט כל היום רעבה. זה לא הגיוני. מה עוזר לבחילות? לי באופן אישי, חיים שלי הדקלקטין, אמרנו כבר. אבל זה לא מעביר את הבחילות לגמרי. עדיין יש בחילות. כשאני קם בבוקר ואני פותחת עיניים, לוקחת כדור, חוזרת לישון עוד 30-40 דקות כי צריך לקחת אותו לבטן ריקה, כמה עוד הפעם, והדבר הראשון שאני צורחת על רואי זה קרקרים ותאי בריאות. שמתי לב שהיה לי נורא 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 קשה לשתות קפה בחודשיים הראשונים. עכשיו אני מכורת קפה, כאילו זה הזוי, למה שיהיה לי קשה? לא חשבתי. נכון, כל הבנות האלה שאמרו, וואי, לא נגעתי בקפה. כל הזמן הייתי אומרת, וואי, אני, זה הטעם שלי, כאילו, זה כמו המים שלי, אני לא יכולה, אין דבר כזה שלא יכולה לשתות קפה, אבל פשוט בגלל שכל דבר שאת רק חושבת עליו עולה לך, את לא חושבת על חלב, את לא חושבת על כלום. אז הדרג שלי הפך להיות מים עם ג'ינג'ר וקצת סוכר. זה מה שאני שותה בבוקר. אז רואים הכי נצלחת של קרקרים עם גבינה, כי אם זה יבש זה לא עובר לי בגרון. ותה עם ג'ינג'ר. נרגעת לי הבחילה, היא עוברת עד הפעם הבאה, ואז שעה אחרי נהיית רעבה ואני אוכלת כריך. גם מה הקטע של קרקרים? בחיים לא אהבתי קרקרים, מה זה קשור? אני לא יודעת מה יש בזה, אבל אמרו לי תקני קרקרים, אז זה נורא מצחיק שגילינו שאני בהיריון והתחילו לי הבחילות. רועי הלך ליטרלי לסופר, כי הוא יודע שאשתו בעייתית, והוא קנה לי איזה 12 חבילות שונות של קרקרים, הוא אמר לי, תנסי הכל עד שתמצאי מה הכי טעים לך, כי מה לי ולקרקרים? אתן לא מבינות, אני בחורה של כאילו קפה וקולה עד הצהריים, אני בכלל לא אוכלת בבוקר, אני בטח לא את הנשנושים האלה, מה לי ולקרקרים? וזה הפך להיות החבר הכי טוב שלי, כאילו בתיק, באוטו, בכל מקום יש קרקרים.
אז חוץ מהבולמוס רעב הזה, גדל לי הציצי ברמות? תקשיבו, אף חזייה שלי לא עולה עליי. כאילו ברמה שכל הפתמה שלי בחוץ, ואף לא הייתי הולכת עם חזיות כזה ש... לא עולה עליי, גדל לי הציצי באיזה 3 מידות. זה משהו עזוי, ואני רק בחודש השלישי, ואיך זה יכול להיות שיש לי חזה כל כך גדול? מעניין אם שמתן לב לזה באינסטגרם. גדל יציצי ממש. והדבר הכי נורא, רגישות לריחות. אמא, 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 אמא. תקשיבו, אתה לא מבינות. אני עשיתי טרור בבית, אני יוצאתי בבית את כל המפיצי ריח. אסרתי על רועי לשים בשמים. זה דוחה, אבל מריחה הכל. לא יכולה להריח חומרי ניקוי, לא יכולה להריח בשמים. כאילו ברמה שאני מגיעה למשרד, אני לא יכולה להריח את הבשמים של הבנות במשרד. כאילו זה לא מיתוס. כל הזמן חשבתי שזה כזה בנות מגזימות בהיריון, וזה המצאות וכל זה, אבל זה לא מיתוס. אתן לא מבינות? כאילו כל התופעות לוואי עברו עליי. ואני הייתי בטוחה שאני הכי סובייטית והכי לא מפונקת והכי זה, אני לא יהיה לי כלום. הייתי בטוחה שאני עם אלה שלא יהיה להם בחילות, ולא יסבלו מכל מיני הזיות, וזה יעבור להם כליל, כי אני בחורה לא דרמטית, ואני לוקחת הכל כזה סבבי. כל התופעות עברו עליי, אוקיי? אבל התמודדתי עם זה מאוד בגבורה, והלכתי כל יום לעבודה, ועשיתי את כל המוטב עליי, והיה לי קשה, ולא יכולתי לספר לאף אחד, אתם לא מבינים, אני בהיריון, אני לא מרגישה טוב. ממש גאה בעצמי, ובאמת היה לי לא פשוט. מה שכן, אני חייבת להגיד, אומרים שבהיריון יש עייפות מטורפת, כאילו לא היה לי את זה, לא נרדמתי. היה לי שבוע אחד שהייתי כזה מתאפצת פה ב9:30 מול הטלוויזיה, ואז מתעוררת אחרי 40 דקות, כאילו הכל רגיל, אבל לא הייתה לי את העייפות המטורפת הזאת שמדברים עליה, יכול להיות שזה יבוא לי בהמשך. מה שכן היה לי, זה הורמונים של בכי. וואי, אתן לא מבינות, רואי צילם כמה סרטונים. לא בכיתי איזה עשור, באמת. השיא היה, כאילו זה הדבר האחרון שאני זוכרת, שרועי הכין לי איזשהו סלט, והוא לא טיבל את הרוטב כמו שאני אוהבת, ופשוט התחלתי לבכות בהיסטריה, והוא לא הבין מה קרה, ואמר לי, מה קרה? ואמרתי לו, זה לא טעים לי, זה לא טעים לי, אני לא יכולה, אני אוכל אין טעם, זה לא טעים לי, ואני בוכה, ופתאום אני מתגלגלת מצחוק. עכשיו, הבחור בהלם. הוא אומר לי, מאמי, עכשיו את צוחקת? את בוכה או שאת צוחקת? אני לא מבין. אז אני אומרת לו, לא, אני בוכה כי לא טעים לי, אבל פתאום הבנתי את ההזיה שאני בוכה על זה שהסלט לא טעים לי, ואני מתפוצצת מצחוק. עכשיו הוא מפחד, הוא כזה מתקרב אליי, והוא לא יודע כאילו מה הסטטוס. עכשיו אנחנו כבר בטוב, אנחנו צוחקים, אנחנו עדיין בוכים, אולי תכף היא תתפרץ. כאילו באמת הורמונים מטורפים. פתאום אני רואה סרטים ואני כזה יכולה לבכות מהתרגשות, ואני הכי לא בוכה בסרטים. אם את עכשיו רואה את זה ואת בוכה בסרטים ואת תכף תיכנסי להיריון, אז אני לא יודעת מה יקרה. אסור לך לראות סרטים, כאילו באמת. ככה עבר עליי טרימסטר הראשון, ובשעה טובה ומוצלחת נכנסנו לטרימסטר השני. ההנימון של ההיריון, אני ממש מחכה לזה, להרגיש טוב. וקצת מפחיד אותי שתהיה לי פתאום בטן, תצא לי הבטן, אבל אנחנו נגיע לגשר ונתמודד איתו. וזהו, נראה לי שעברתי על הכל, ואני ממש מאושרת להיכנס לחלק השני, ואני לא מאמינה שאני בהיריון עדיין. מקווה שנהנתן מהסרטון ולא חפרתי לכן ולא שיממתי אתכן, ואל תשכחו לעשות לייק, לשלוח את זה לחברה טובה, ותבואו לעבור את המסע הזה ביחד איתי. ואם יש לכם טיפים, תיבת המידע, לכתוב לי הכל, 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 הכל. ואנחנו ניפגש כאן בסרטון הבא. I love you, יאללה ביי.